חברים, אנחנו כאן בעוד סרטון חדש של כדורי לול. מה זה אומר? מין כדורים כאלה שהם כאילו שיש בהם שבע שכבות של הפתעות. ורשתי כבר כאלה, אחד בישראל, אחד בזה תעופה. קניתי שתי כדורי לול בטויז אר אס. ועוד בובה, עוד כדור לא מארץ, מיוון. טוב, אז בואו נתחיל מהקטנצ'יק. הקטנצ'יק עלה, איפה המחיר, איפה המחיר? נקרא לי את שתי. עד שאני רוצה את המחיר, ככה זה הרבה זמן. 40. הנה, זה מדהים. שימו לב. שימו לב. ככה היא נראית. אוקיי, ככה היא נראית. עכשיו אנחנו נכניס אותה, עומר יכניס אותה לתיק. לתיק שקיבלנו. עם התיק השני שקיבלנו. וואו, וואו, פשוט מדהים. רגע, תראה לנו. וואו, ונחזיר, נשים אותה באוסף שלנו? לא, עוד נשים מעט. נשים עוד מעט. מה עכשיו עושים עם עכשיו זה? עכשיו בוא נפתח את החוברת. מה עושים עם זה? עם זה מחברים. תראה לנו איך מחברים. לאן אפשר לחבר את זה? מחברים את זה. לפה, זה כזה מרזיק. לא כל כך טוב לחבר את זה. אז עוד מעט נראה לכם. בסדר. יופי, נשים בצד ונשים באוסף שלנו. באוסף. ועוד אחת בזהירות לאוסף. ככה שוכבת ליד כולם. איפה שמת אותה? מאחורה, היא הכי מיוחדת שלנו, צריך להראות אותה. אוקיי, מה עכשיו? יש לנו אולי עוד איזה כדור? לא יודעת, בא לי לפתוח עוד אחד, מה אתה אומר? רגע, מה זה? יו, ענקי. בוא, אני אפתח לפי הרוחסנים. יש לי ציפורניים, כדאי שאני אעשה את זה. בוא, בוא, תעדיף שנפתח את זה יותר טוב. תביא. תחזיק. טוב. נזיז את זה. טוב, שכבה ראשונה הלכה לו משהו. אני סתם חופרת לבצע הזאת. הנה. נראה לי כך. הבובה הזאת, עכשיו נראה שאני יודע מי יוצא לנו. לא אומר. שימו לב. תגלי איזה מאלפת. טדאם. וואו. בטח הראש שלה, בטח השיער שלה הופך לכהה יותר. אני אלביש אותה רגע. אני אלביש. טוב, סדר, אתה אלביש לי? כן, אני אלביש אותה אחת. איזה מהממת. איזה מהממת. נראה שהיא מהממת. זה עומד בקשים כאלה. זה התוכס שלה, אני לא מבינה למה. אוקיי. מה? מה את עושה? היא לבושה. היא לבושה. עכשיו נשים לה את זה, תחזיק אותה. תחזיק אותה, אני אשים לה. זה השרשרת שלה, וואו, שרשרת מהממת. שרשרת מהממת פשוט, מושלמת. אני הייתי רוצה כזו. אוקיי, נעליים. אני יודע. יאללה, שים לה את הנעל. ככה עד הסוף צריך. וואו, היא פשוט בובה מהממת, ועם הבקבוק בכלל. זה פשוט מהמם. נפלה הצמיג. נפלה השרשרת, נפלה לה. לא יודע מה זה צמיג, שרשרת. מהמם. בואו נשים. בתגובות מה זה? אוקיי, בואו. כן, אולי אנחנו לא יודעים מה זה, נשים את זה באוסף שלנו.